היי, מה העניינים? היום אני רוצה להדגים לכם כלים שאולי אתם לא מכירים שיש בפרימייר. נכון שלפעמים אתם רוצים ליישר דברים בווידאו ואתם פשוט אין לכם את הסרגל הזה כמו שיש בפוטושופ, ואז אתם צריכים להסתמך על העין, או אתם פשוט משתמשים באובייקטים שיש לכם בחיי יומיום? אז בדיוק, אז בפרימייר כן יש את הכלים האלה והם פשוט סתם מתחבים, כן? אז אני רוצה להראות לכם איפה הם נמצאים. נכון, יש לכם פה את החלונית של הפרביו עם הכפתורים הדפולטיביים האלו, אז אם אתם לוחצים על הפלוס היפה הזה, נפתח לכם פה עוד דברים שאתם יכולים להשתמש בכם, בהם. אז כמו שיש לכם פה את הכלי הזה של הגייט, תוסיפו אותו לפה, יש לכם את הרולרס, תוסיפו אותו גם, וכמובן שיש לכם גם את ה-safe emergence, ותלחצו אוקיי. עכשיו שימו לב, כשאתם לוחצים עליו safe emergence, זה מראה לכם טווח בטוח לכותרות, שזה כבר עוזר. ואם אתם לוחצים על ה-show rulers, בום, זה כמו בפוטושופ, שיש לכם את הסרגל הזה מלמעלה למטה, ואז אתם יכולים להוריד בקלי קלות, ועכשיו כשיש לנו את ה-rulers, אפשר לאשר בהרבה יותר קלות את הטקסט שאתם שמים בתור כותרות. איזה כיף, לא? אז אני שמח שלמדתם משהו חדש, וביי.